ברוכים הבאים לפורטל דיווח הצהרונים של יובל חינוך. הפורטל פותח עבורכם, מפעילי הצהרונים, על מנת להקל על מלאכת הדיווח ולהבטיח נתונים מדויקים ונכונים, וכדי לתת לכם גישה מהירה ונוחה לנתונים. את הזמנת ההרשמה למערכת קיבלתם בדואר האלקטרוני. אם אתם לא מוצאים את ההזמנה, בדקו את תיקיית דואר הזבל, הספאם, וסמנו את כתובת המייל של המערכת ככתובת בטוחה, כיוון שהיא תשמש את המערכת לשלוח התראות ותזכורות בעתיד. לחצו על הקישור שבמייל. מלאו את פרטיכם, בחרו סיסמה בת 6 תווים או יותר, ולחצו לאישור. כעת התחברו עם כתובת הדואר האלקטרוני אליה נשלחה ההזמנה ועם הסיסמה שבחרתם. זהו דף הבית. כאן תראו הודעות מאת מנהלי המערכת, תזכורות להגשת נתונים, סיכום הפעילות האחרונה שלכם, ועוד. בתפריט הראשי של המערכת, מצד ימין, תוכלו לראות את המוסדות בהם אתם מפעילים צהרונים, את הקבוצות בכל צהרון, את העובדים במסגרות השונות, את פרטי העובדים תדווחו בהמשך ואלו יופיעו במסך הזה. המסך האחרון הוא מסך הקבצים. כאן תראו קבצים ודוחות להורדה ולהעלאה. המערכת נועדה להקל על מלאכת דיווח הנתונים על ידי קיבוץ הנתונים הרלוונטיים לדיווח בקובץ אקסל אחד. במסך הקבצים תראו נושאים שונים לדיווח. במקרה הזה, דיווח עובדים ראשוני ודיווח חודשי של ינואר 26. בלחיצה על צלמית התיקייה של דיווח העובדים הראשוני, נוכל לראות שני חלקים, קבצים להורדה וקבצים להעלאה. במקרה הזה, המערכת מציגה 3 תבניות דיווח עובדים למילוי. עובדי מפעיל, מנהל או מנהלת חשבונות, עובדי בתי ספר ועובדי גנים. לצורך הדוגמה, נלחץ על קובץ תבנית דיווח בתי הספר. כאן למטה ניתן לראות שהקובץ נוצר כעת, וכאשר הוא מוכן, הוא יורד לתיקיית ההורדות של המחשב שלנו. כאשר נפתח אותו, נראה 2 גיליונות, עובדי מוסד ועובדי קבוצות. בגיליון עובדי המוסד ניתן לראות את רשימת בתי הספר, כאשר לכל בית ספר יש מנהלת, רכזת צהרון, סגנית רכזת ומדריכת רוחב. נמלא את פרטי אלה הרלוונטיים לכל מוסד. בגיליון עובדי הקבוצות ניתן לראות שלכל מוסד יש מספר קבוצות. כך למשל, בבית הספר אל-חריזי ישנה קבוצה לכיתה א'3, ב'2, ב'3, א'4, א'2, ב'1 חנם וכו'. לכל קבוצה סייעת, סייעת שילוב, סייעת רפואית ומדריכה. שימו לב שבמסך זה נדרש גם דיווח על תאריך תחילת וסיום עבודה. נמלא את הפרטים. לאחר מילוי הפרטים, נחזור למסך קובצי המפעיל. הפעם ניגש לחלק שנמצא תחת הכותרת קבצים להעלאה, ונעלה את הקובץ שמילאנו למקום המתאים, דיווח עובדים ראשוני, עובדי בתי ספר, על ידי לחיצה על כפתור העלה שנמצא מצד שמאל. המערכת בודקת את תקינות הנתונים ונותנת דיווח מפורט על שגיאות במילוי, אם היו כאלה. בכל שורה ניתן לראות את תיאור השגיאה, וכן הפניה למקום השגיאה המדויק, על מנת להקל על תיקון השגיאות. לנוחותכם, במידה וישנן שגיאות רבות, ניתן ללחוץ על הורד דוח שגיאות מפורט. במקרה כזה, נקבל את הדוח שהעלינו חזרה, עם המקומות בהם יש שגיאות מסומנים באדום. כאשר נלחץ על התאים בהם יש שגיאות, נוכל לראות את הודעת השגיאה ולתקן בהתאם. לאחר שתיקנו את כל השגיאות בדוח, ניתן לשוב ולהעלותו למערכת. במידה והכל תקין, הדוח נקלט בהצלחה, והנתונים נשלפו מתוכו לתוך המערכת. כעת נלחץ על צלמית התיקייה של הדיווח החודשי של ינואר 26. גם כאן נראה תבניות למילוי וקבצים להעלאה. אגב, מפעילים שלהם יש רק גנים או רק בתי ספר, יראו רק את הקבצים הרלוונטיים עבורם. נוריד את תבנית הדוח למילוי של הגנים. בדוח הזה נראה את פרטי הקבוצות השונות ונדווח על מספרי התלמידים בכל קבוצה. במקרה הזה, מספר תלמידים בשכבות טרום חובה, טרום חובה וחובה, וכן מספר התלמידים הזכאים לסייעת שילוב. בנוסף, נדווח על נתוני ההאזנה בקבוצה,
מספר המנות הרגילות, המיוחדות, מספר המנות לילדים אלרגיים, ומספר התלמידים ללא הזנה. בעת העלאה למערכת, גם כאן המערכת תבדוק את הנתונים ותציג שגיאות אם ישנן. במקרה הזה, כיוון שמדובר בשגיאה אחת בלבד, נתקן אותה מבלי להוריד דוח שגיאות מפורט, ונעלה את הקובץ שנית. לעתים נדרשת הגשה של קבצים ברמת פירוט של מוסד ספציפי, ולא קבצים גלובליים עבור המפעיל. על זאת, בחלק הבא. טבלת המוסדות היא המקום בו ניתן לראות פרטים רבים על אודות המוסדות בהם אתם מפעילים צהרונים. כברירת מחדל, ניתן לראות את שם המוסד, סמלו, האם הוא גן או בית ספר, וכן את השם והח"פ של המפעיל. ניתן להשתמש בשורת החיפוש כדי לסנן את הנתונים. למשל, כדי להציג אך ורק את בתי הספר, או כדי לחפש מוסד מסוים. לחיצה על הכפתור האדום, תנקה את שורת החיפוש ותציג את כל המוסדות. בלחיצה על כפתור העמודות בפינה הימנית התחתונה, ניתן לבחור עמודות נוספות להצגה. מצד שמאל ניתן לראות את העמודות אשר בחרנו, ומצד ימין את כל הנתונים אשר ניתן להציג בטבלה. כיוון שהגשנו את קובץ הנתונים לחודש ינואר, נכתוב בשורת החיפוש ינואר, ותחת הכותרת נתוני נוכחות ינואר 26, נבחר בשדה מספר תלמידים סך הכל, על ידי לחיצה על כפתור הפלוס, או על ידי גרירתו למקום בו נרצה שיופיע בטבלה. נלחץ על כפתור סגור, וכעת נוכל לראות את מספר התלמידים הכולל בינואר בכל מוסד. בלחיצה על כפתור פעולות, ניתן לאפשר הצגת סיכום של השדות המספריים, וכעת נוכל לראות את הסיכום בשורה העליונה של הטבלה. בנוסף, בתפריט פעולות ניתן לייצא את הטבלה כקובץ אקסל. כעת, כאשר הכרנו את הטבלה, ניכנס לפרטי המוסד על ידי לחיצה על שמו. כאן נוכל לראות את מאפייני המוסד, פעילות אחרונה הקשורה למוסד שבוצעה במערכת, בינתיים אין כאן שום דבר, וקובצי מוסד. כאן ניתן לראות קבצים להורדה ולהעלאה ברמת מוסד. במקרה הזה, סלי שירותים, כיוון שסל שירותים אינו גלובלי עבור כל המוסדות בהם אתם מפעילים צהרונים, אלא ייחודיים לכל מוסד. לכן, העלאתם למערכת מתבצעת דרך מסכי המוסדות. כאן נוכל להוריד קבצים למילוי. במקרה הזה יש להעלות את סלי הקבצים שהורדנו כקובצי PDF חתומים על ידי המפעיל והנהגת ההורים, ואת התחשיב הנלווה כקובץ אקסל. ובמסך העובדים ניתן לראות את כל העובדים עליהם דיווחנו אשר עובדים במוסד. לנוחותכם, במקום להעלות קובצי דיווח עובדים, ניתן לעדכן עובדים נקודתית. בלחיצה על שם העובד, ניתן להיכנס אל העובד ולשנות את פרטיו. בחלק זה את המידע האישי, ובחלק זה את תפקידיו השונים. במקרה של עובד שסיים עבודתו במוסד מסוים, ניתן ללחוץ על כפתור העיפרון ולהזין תאריך סיום. יש ללחוץ על כפתור השמירה בסיום. נלחץ על כפתור עדכון מידע אישי לשמירת השינויים שביצענו. על מנת לדווח על עובד חדש, נלחץ על כפתור ההוספה בתחתית הטבלה. ראשית, נזין את מספר תעודת הזהות. ואם מדובר בעובד קיים, אשר בסך הכל מתחיל עבודה במקום אחר, נבחר בו. כעת נוסיף לו תפקיד על ידי לחיצה על כפתור ההוספה בשורת התפקידים ומילוי הפרטים הרלוונטיים. אם אנו מוסיפים עובד חדש שפרטיו לא קיימים במערכת, נזין את מספר הזהות, נלחץ על צור עובד חדש, נמלא את פרטיו, נלחץ על צור עובד, ולאחר מכן נוסיף לו תפקיד כפי שעשינו קודם. לפני סיום, שימו לב שמכל מסך במערכת ניתן להגיע בקלות ובמהירות לכל מקום אחר, על ידי לחיצה על שורת החיפוש בצד שמאל למעלה,
והקלדת שם של מוסד, קבוצה או עובד. תודה רבה, ובהצלחה.